מהקליפות. ולסיום, זה גם מתחבר יפה לשבועות, נדבר קצת על הלשמה והלא לשמה. הלא לשמה זה אומר שזוהמת הנחש מעורבת בדבר, ואז אני עושה את הדבר לא מטעם מצווה, לא מטעם חיבור ואהבה, אלא מטעם נוחיות, רצון ליהנות לעצמי. אבל מה זה עושה? זה מפריד אותי מהבורא. ואז אני לא מרגיש את התענוג בתורה ומצוות. זאת אומרת, יש מצוות מצד המעשה, ויש מצוות מצד הכוונה. אז כמו שהמצוות מתחלקות למעשה וכוונה, לפנימיות וחיצוניות, גם הלשמה מתחלק לחיצוניות ופנימיות, למעשה וכוונה. זאת אומרת, יש לשמה מצד המעשה. מה זה אומר? שעשיתי את המצווה נכון עם כוונה, לדוגמה, לקרוא קריאת שמה. מה אני צריך לכוון? אחדות האל, אחדות הבורא, אמונת היחוד, שהקדוש ברוך הוא מושל בהכל, בשבע רקיעים, לכוון שאני צריך למסור את הנפש. אם לא כיוון, לא יצא ידי חובה. אבל לעניין המעשה, מספיק כוונה ברמת המחשבה. אז אוקיי, סבבה. וזה נקרא דומם דקדושה, וזה הבסיס שחייב אותו כדי להתחיל. אז רק דומם. אם אני באמת רוצה להשיג הרבה יותר מדומם, אז אני חייב באמת לכוון. מה זה אומר לכוון? להרגיש שהקדוש ברוך הוא מושל בכל. להרגיש ולהשיג שאני מוכן למסור את הנפש שלי. דהיינו, ממתי קוראים קריאת שמה? מה שאומר במשנה? מה זה ממתי? מאימת השם, מאירת הרוממות. לזה אני צריך להגיע. וזה כבר נקרא לשמה מצד הכוונה. אבל עד שאני לא בא לשמה מצד הכוונה, אני לא מרגיש כמעט שום דבר בתורה ומצוות. רק מה? כל פעם נותנים לי, אמרנו שהאור הזה יתחלק להרבה ניצוצות. אז כל פעם נותנים לי מדרגה חדשה. ואז אותה אני צריך לזכך, לתאר, לעשות אותה לשם שמיים, ואז אני מקבל מדרגה יותר גבוהה, ויותר גבוהה ויותר גבוהה, עד שבעזרת השם אני אגיע למה שצריך להגיע, לשורת נשמה שלי. אבל כל עוד אני עושה את התורה והמצוות בעלנת לקבל, לא כדי לתאר את הרצון לקבל, לא כדי לתקן, לא כדי שמתוך שלא לא לשמה יבוא לשמה, אז אני נשאר רק במדרגת הדומם. אז זה טוב מצד אחד, כי זה שומר עליי, זה המסגרת, אבל זה לא מספיק, לא מספיק לתיקון. כי מה התיקון? להשיג את כל המדרגה של האדם הראשון. ואיך אני אעשה את זה? על ידי קיום הלכות? לא רק. זה נותן לי רק את הקרקע, אבל אני צריך לטפס בסולם, לא מספיק לישון על הקרקע, צריך גם לטפס ולעלות עד לשמיים. ופה נכנס עניין הכוונה, פה נכנסת פנימיות התורה. היא מלמדת אותי לתקן את הכוונה. אז ההלכה מלמדת אותי לתקן את המעשה, לעשות את המעשה הנכון. מצוין, פנטסטי. אבל לא להישאר שם. תיקנתי את המעשה, עשיתי את המעשה הנכון, אפילו עשיתי את המעשה לשמה מצד המעשה, עכשיו אני חייב לעבור לכוונה. עכשיו הוא אומר, אנחנו כבר אלפי שנים תיקנו כבר את המעשה. בדורות קודמים, מה שנשאר לנו להוסיף, זה לתקן את הכוונה, לתקן את הפנימיות. וזה, עכשיו שמגיעים לשבועות, לחג מתן תורה, כל אחד צריך לחשוב טוב טוב. איזה תורה הוא רוצה לקבל? תורה לגוף? תורה שלא לשמה? או תורה לנשמה? ויותר נכון, כל אחד צריך לראות באיזה מדרגה הוא עומד, מה הוא משיג מהתורה. האם הוא משיג מהתורה רק מעשים? או שהוא משיג גם רגשות, תענוג, אהבה? האדם צריך להכין את עצמו לקבלת התורה. לכן, בעזרת השם, שנזכה לקבל את התורה בפנימיותה, במדרגת הלשמה, שזה נקרא לקבל את התורה, לקבל אותה במדרגת לשמה. לכן כל שנה יש עוד פעם מתן תורה ועוד פעם מתן תורה. למה?
כי בפנימיות אנחנו כל פעם מקבלים את התורה מחדש. למה? כי כל פעם מקבלים מדרגה חדשה מהגלגל החיים, מהניצוצות שדיברנו, של אדם הראשון, שצריך לתקן. לכן, כל פעם אני צריך להגיע ללשמה מחדש. למה? כי נתנו לי חלק חדש לעבוד עליו. עד גמר התיקון בעזרת השם. אז בעזרת השם, שנזכה לקיים את התורה ללשמה, ובעזרת השם, אחרי שבועות, אנחנו נמשיך לאות הבאה, ושנזכה מתוך שלא לשמה, לבוא ללשמה. תודה רבה.